אומרת לנו בפרשת בהר, את כספך לא תיתן לו בנשך ובמרבית לא תיתן אוכלך. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, לתת לכם את ארץ כנען להיות לכם לאלוקים. בתורת כהנים כתוב על הפסוק אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, על תנאי כך הוצאתי אתכם מארץ מצרים שתקבלו עליכם מצוות ריבית, שכל המודה במצוות ריבית מודה ביציאת מצרים, וכל הכופר במצוות ריבית כופר ביציאת מצרים. וכך נפסק בטור בשולחן ערוך ויורד דעה סימן קופסה מרצית ב' כל הנותן בריבית נכסה מתמוטטים כאילו כפר ביציאת מצרים ובאלוקי ישראל. וכאן צריך להבין מה העניין של מצוות ריבית, שעל תנאי כך הוצא הקדוש ברוך הוא את ישראל ממצרים בשביל שיקבלו עליהם מצוות ריבית. הרי לא מצינו כזה אמירה בכל המצוות שבתורה. אדם שגנב וגזל מחברו לא אומרים עליו שכאילו כפר ביציאת מצרים. יתרה מזאת, הבעל הטורים כאן על הפסוק אומר שריבית זה אותיות תף רשיות ב', שמצוות ריבית היא מצווה אחת שהיא כנגד תף רשיות ב' מצוות. מה כל כך מיוחד במצוות ריבית שהיא חשובה כנגד כל המצוות שבתורה? האלשך הקדוש כאן על הפרשה אומר לנו הסבר שיסביר לנו את החשיבות של מצוות ריבית. האלשך אומר שהמלווה בריבית מראה שהרווח וההצלחה תלויים בטבע, שכסף מרוויח כסף, כסף עושה כסף, ולא שהקדוש ברוך הוא זה שמוריש ומעשיר והוא זה שמשגיח עלינו לבדו. ההבדל בין רווח שמגיע מכל מסחר או מקח וממכר לבין ריבית, שרווח שמגיע בכל מסחר, אז יש צד הפסד שהמוכר יש לו את הנכסים שלו והוא יכול להפסיד אותם, הוא מוכר אותם, אם יקרה נזק אז כל האחריות היא עליו, אז יש לו צד רווח ויש לו גם צד הפסד מצד שני. אבל במלווה בריבית אין צד הפסד, אדם נותן את כספו והכסף יעשה כסף לבד, אין שום הפסד שיכול להגיע לאדם בזה שהוא נותן כספו בריבית. הכסף מונח אצל הלווה והרווח גודל לבד. ממשיך האלשך ואומר שזה שאדם מראה שהוא תולה את כל ביטחונו בטבע ולא בקדוש ברוך הוא, זה בדיוק הכפירה ביציאת מצרים. יציאת מצרים זה היה המאורע שבו הקדוש ברוך הוא שידד את כל מערכות הטבע והראה לנו שאין טבע בעולם, אין כזה דבר. הקדוש ברוך הוא קרא את הים, עשה 10 מכות במצרים, אין טבע בעולם, הכל מגיע מהקדוש ברוך הוא. אדם שתולה כל ביטחונו בטבע הוא כופר ביציאת מצרים, הוא אומר מבחינתי אין יציאת מצרים, רק טבע, אין הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא עושה שמנהיג את העולם. וככה זה מסביר לנו שזה כנגד כל המצוות שבתורה. מה ששאלנו מה מיוחד במצוות ריבית, מצוות ריבית זה האמונה, זה יסוד האמונה. אדם שכופר במצוות ריבית הוא כופר בכל יסודות האמונה, הוא מראה שכל ביטחונו תלוי רק בטבע. את אותו יסוד אנחנו מוצאים גם כן בתחילת הפרשה במצוות שביעית. הרמב"ן כותב לנו בתחילת הפרשה שהכופר במצווה זו של השביעית הרי הוא ככופר במעשה בראשית ובעולם הבא. והכלי יקר מסביר שטעם המצווה זו וכדי להשריש את האמונה והביטחון בהשם, שחשש הקדוש ברוך הוא שכשיבואו לארץ ויתעסקו בעבודת האדמה יסמכו על הטבע וירגישו שכוחם ועוצם ידם עשה להם את החיל הזה ויעבדו את האמונה בהשם. לכן נתן השם את השמיטה שיאמינו בהשם, כי טבע העולם שזורים 2 שנים ומניחים את הקרקע בורה שנה אחת שלא תחלש כוחה, כי אם יזרעו כל שנה את הקרקע בסוף הקרקע נחלשת ומוציאה פחות יבול. וכאן ציווה השם שיעבדו 6 שנים ובשנה השישית שהקרקע צריכה להיות חלשה, דווקא בשנה הזאת הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו שהקרקע תוציא תבואה ל3 שנים. וכאן צריך שיאמינו בהשם שיהיה להם מספיק תבואה ל3 שנים. אם כן, אנחנו רואים גם כן שמצוות שביעית היא יסוד האמונה, שהקדוש ברוך הוא חשש שכשיבואו לארץ אז יתלו את כל ביטחונם בטבע, באדמה, יבואו יעבדו את האדמה,
וזה יהיה כל הביטחון שלהם, ויבואו לומר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו את מצוות שביעית, כדי שנדע שהכל מגיע מאיתו יתברך, שום דבר לא ממנו. אם כן, בפרשה אנחנו רואים את יסוד האמונה גם בתחילת הפרשה במצוות שביעית, וגם בהמשך הפרשה במצוות ריבית, שבהם אדם שמקיים את המצוות האלו הוא מראה שכל אמונו זה רק בקדוש ברוך הוא. הוא לא תולה את אמונו בטבע. הטבע הוא שום דבר. הטבע זה רק כלי שהקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו בצורה כזאת. אם כן, בעזרת השם יתחזק במצוות שביעית ובמצוות ריבית, ובמהרה יבוא הגואל. אמן.